רציתי לקבל ברכה מהרב, ואני בעזרת השם עכשיו אשבור את האייפון. בכבוד. איפה האייפון? ואת שוברת אותו, הבאת פטיש? נו, אז איך תשברי אותו? יש לך פטיש? יש פה, מאורגנים החבר'ה. את רוצה בעצמך לשבור? את לי. תביא לו, הוא עצבני הבחור הזה. בוא, צלם את זה פה, חונג'רה על הבמה. תזהר על החוט, כן. שלא יעוף אליך לפנים, תשים לב. וביערת רע מקרבך. מוכנים? מוכנים? יאללה, חנג'ורי. יאללה, ביי. עסקה למצוות. ראיתם עצבני? אמרתי לך. כן, ברכה למה? לזיווג הגון ולעבור טסט בקרוב. ולמה עוד? לעבור טסט בקרוב. לא, זה אני לא מברך. למה? החלק הראשון, כן. מה השם ושם האמא? נעמה בת אילנה. נעמה בת אילנה, שמזכה אותך לזיווג הגון עם בעל נהג.